אם עוד לא שמעתם על שיווק שותפים, כנראה שיש לכם אדבלוק טוב. הפרסמות כמה קל אפשר לעשות כסף באינטרנט פלשו לכל כך הרבה מקומות שפשוט קשה לפספס אותם. טבע הדברים הוא שמה שאנחנו שומעים בפרסמות על המוצר לא משקף את המוצר בצורה המלאה. לכן, בפרק הראשון, אנחנו הולכים לחקור מה זה באמת שיווק שותפים ולא הגרסה המשווקת שלו. אז קודם כל, שיווק שותפים זה מקצוע. המליץ להצטרף, אבל לא להצטרף ב... בגישה של יאללה, אני אעבוד חצי שעה ביום, זה לא עובד. מי שלא רציני בתחום הזה, לא יצליח. ואם אתם רוצים להפוך את המקצוע הזה להכנסה נורמלית, כלומר בדרג של משכורת מינימום לפחות, זה ידרוש הרבה זמן ותצטרכו להפוך את השיווק באינטרנט למקצוע העיקרי שלכם. כמובן שזה לא משהו שאתם תשמעו בפרסומות, אבל זה משהו שתשמעו אחרי שתבזבזו כחצי שעה מזמנכם מקשיבים להסברים של המשווקים של השיטה הזו. אני זוכר שאנשים מבוגרים אמרו לי כל הזמן שבשביל להצליח חייבים לעבוד קשה, אבל אם זה באמת נכון אחי? לא, ממש לא נכון. אפילו זה שקר מוחלט. בשנה האחרונה טיילתי בעולם במדינות שחברים שלי בקושי יודעים לבטא. עשיתי יותר כסף מ-95% מהמנכ"לים בארץ, אבל אני לא צוחק. והכי חשוב, לא עבדתי יותר מכמה שעות ביום. בעבודה של שעה בשבוע אתם יכולים בהחלט לעשות 100, 500, אפילו 1,800 דולר בחודש. מהתעשייה הזאת של שיווק שותפים, אבל אל תצפו להתעשר מזה. תקשיבו. הדר למשל, עובד הרבה יותר מזה, אבל הוא נהנה מהעבודה הזאת, אנחנו לא יכולים לעשות עבודה, כי גם בחול אנחנו עושים את זה, אוקיי? שוב, אין כאן כפתורי קסם. בשביל להרוויח כסף צריך ללמוד, להתמקצע, לקבל ניסיון, אבל המזל שלכם ששלב ושאני כאן בשביל ללמד אתכם. בשביל להצליח, חייבים לעבוד קשה. אבל אם זה באמת נכון, אחי? לא. הדר למשל, עובד הרבה יותר מזה, אבל הוא נהנה מהעבודה הזאת, אנחנו לא יכולים לעשות עבודה, כי גם בחול אנחנו עושים את זה, אוקיי? לא עבדתי יותר מכמה שעות ביום. הדר למשל, עובד הרבה יותר. כמה שעות ביום. עובד הרבה יותר. כמה שעות ביום. אז בפרסומות גרמו לנו לחשוב שהמוצרים שאתם הולכים לפרסם זה מוצרים פיזיים, כמו נעליים, מוצרי חשמל, חלקים של מחשבים וכולי. בזמן שהמוצרים שאתם בתכלס הולכים לפרסם זה משהו אחר לגמרי, אבל על זה נדבר בפרק שני. אבל איך הם גרמו לכם לחשוב ככה. בשנה האחרונה עשיתי יותר כסף מ-95% מהמנכ"לים בארץ, לא עבדתי יותר מכמה שעות ביום. ועשיתי את זה דרך שיטה שנקראת שיווק שותפים. מה זה בעצם שיווק שותפים? תארו לעצמכם שאתם מתווכי נדל"ן, כל הכוח שתסגרו איתו עסקה, אתם תקבלו אחוזים מסוימים. תארו לכם שאתם יכולים לתווך כל דבר. בין אם זה נעליים, משחקי מחשב, רכב חדש, חופשה לחול, אפילו תוכנית דיאטה או תרופה מסוימת. למשל, מפתחי תוכנות שישתנו לכם $3 על כל בן אדם שיוריד את האפליקציה שהם פיתחו. פרט האנטיווירוס מקאפי של מייקרוסופט, $40 על כל מישהו שיוריד, רק יוריד את האנטיווירוס שלכם למי אין אנטיווירוס במחשב היום. והנה פה מגיע הטריק. נראה לכם שהם אמרו שזה מה שהם עשו, אבל לא, הם אמרו לכם שהם השתמשו בשיווק שותפים, ואז הם מספרים לכם מה שיווק שותפים עושה. זה שני דברים נפרדים לגמרי, והם לא באמת אמרו שזה החפצים שהם מכרו בשיווק שותפים, שהם מכרו נעליים, שהם מכרו משחקי מחשב. לא, הם לא אומרים שהם עשו את זה, הם אומרים שזה מה שאפשר לעשות בשיווק שותפים. תסתכלו איזה נתק רציני קיים בין רגע שהם אומרים איך הם עשו כסף לבין כשהם מסבירים מה זה שיווק שותפים. עשיתי יותר כסף מ-95% מהמנכ"לים בארץ, ועשיתי את זה דרך שיטה שנקראת שיווק שותפים, שאנחנו הולכים להסביר לכם בדיוק מה זה בסרטון הזה. תתחיל להסביר להם שלב. מה זה בעצם שיווק שותפים? נראה שאתם רוצים כבר לדעת, אז זה פשוט מאוד. תארו לעצמכם שאתם מתווכי נדל"ן, אז... מה שיש לנו פה זה שני קטעים שהולכים אחד אחרי השני, ואז החשיבה הסטנדרטית של בן אדם זה לחשוב שהם עשו את החלק א' בעקבות החלק ב', אבל זה לא נכון, ואנחנו הולכים לראות את זה בפרק השני. אבל רק רציתי להדגיש את הקטע הקטן הזה בשלב הזה, שכבר פה מתחילים לשקר לכם בקטנה, אבל כבר לשקר. ואם בסוף כן תחליטו לעסוק בשיווק שותפים, כנראה שתתחילו ממכירה של מוצרים רגילים ותפרסמו מיילים של אליקס פרס ונעליים ומנויים למחורי כושר, אבל מפרסום של הדברים האלה אתם לא תהפכו להיות עשירים. יכול להיות שב-2011 כשאדם טל התחיל, באמת היה אפשר לפרנס את עצמך מהמקצוע הזה על ידי מכירה של מוצרים. היום אתם תוכלו לקבל 2-10% לכל היותר, ואם אתם מעדיפים מספרים ממשיים, תקבלו בין 15 ל-150 שקל תלוי במחיר של המוצר. כך לדוגמה, עגלה לתינוק במחיר של 1,000 שקל תכניס לכם עמלה של 50 שקל, האם תמכרו
מסך בשווי 2,500 שקל, תוכלו לקבל עמלה של בין 150 עד 200 שקל. זה אומר שאתם צריכים למכור המון המון מוצרים כל חודש כדי להגיע לסכומים של 40-70 אלף שקל שכביכול הגורואים השונים מצליחים להכניס. כדי להכניס כל חודש 40 אלף שקל ממחירות, אתם צריכים למכור מוצרים בשווי של 800 אלף שקל כל חודש, וזה מבלי אפילו לדבר על עלויות הפרסום. ויכול להיות שזה אפשרי, אבל אל תצפו לעבוד בשביל זה שעתיים ביום, זה יותר קרוב ל-14-15 שעות ביום. אבל כן, תקבלו יכולת לשבת על הספה, בבית, לשלם בעצמכם את כל החשבונות החשמל, המים וגם ביטוח לאומי ופנסיה. לעצמכם. ושלא תחשבו לרגע שגורואים מוכרים מוצרים כאלה. ממש לא. אבל על זה נדבר בפרק הבא. בינתיים, כל האנשים שדיברתי איתם לא מוכנים לספר כמה הם מרוויחים. המספר הממשי היחיד שיש לי זה 150 שקל בחודשיים. וגם אחרי ששאלתי את אותו בן אדם מספר פעמים מה בדיוק הוא מחר כדי להרוויח את הכסף הזה, הוא סירב להגיד לי. אז זה בעצם הכל. זה המקצוע של שיווק שותפים. שולחים לבן אדם לינק, יכול להיות שהוא יקנה, יכול להיות שהוא לא יקנה, ואתם מקבלים כסף במקרה שהוא קונה. בקורסים המדריכים מלמדים איך לשלוח לינקים בצורה יותר חשאית, שלא יראה שאתם מנסים לדחוף משהו, וגם מלמדים לקנות פרסומות בגוגל, בפייסבוק ובוויינט, וכל מקום אחר שרק אפשר. ועכשיו בואו נדבר על השפעה של שיווק שותפים על המחירים. אתם בוודאי מבינים שחנות לא הולכת לשלם כסף למשווק. סתם, הכסף שבוזבז על פרסומות, או במקרה הזה על תגמולים למשווקים, הולך להיכנס למחיר הסופי של המוצר. תוצאה מזה שהחנות תצטרך להעלות את המחירים לפחות באותם אחוזים כדי לשלם למשווקים. הנה מספר דוגמאות. המסך של LG בחנות אייבורי או KSP עולה 2,490 שקל. גם לאייבורי וגם ל-KSP יש תוכנית לשיווק שותפים. לעומת זאת, בחנות אינטרנט Welcome COIL אין תוכנית לשיווק שותפים, ואותו מסך בדיוק עולה שם ב-230 שקל פחות. ההפרש מהווה 9.5%, ואני רוצה כאן לקחת פאוזה קטנה ולהזכיר לכם ששיווק שותפים עובד על אחוזים מהמחיר. זאת אומרת, זה לא סתם 9.5% הפרש במחיר בין חנות לחנות, זה 9.5% שלך לכיס של המשווק. וגם אם תרצו לקנות ב-KSP ללא קשר למשווק, עדיין תצטרכו לשלם את התוספת הזאת. והנה עוד דוגמה. כרטיס מסך 1080 Ti עולה ב-KSP 4,220 שקל, כאשר Welcome מוכרים אותו ב-3,962. הבדל הוא 6%. מעבד של אינטל i7-8700K עולה ב-KSP 1745 שקל, וב-Welcome 1590 ושתיים, הפרש 8.7%. שעון חכם של סמסונג 10600, באייבורי 1295, ובסטור מובייל, שגם להם אין תוכנית של שיווק שותפים, המחיר הוא 990 שקל, הפרש של 23%. ואחרון אחרון חביב, נעליים של נייקי, המוצר שמוזכר כל פעם שמדברים על שיווק שותפים. זאת אומרת שאם מישהו קנה דרככם נגיד נעלי נייק ב-$80 נגיד, נייק משלבת לכם עמלה בין 20-50% מהנעל. זאת אומרת שאתם יכולים לקבל כמה עשרות דולרים רק בזכות זה שעזרתם לבן אדם לקנות נעלי נייקי. עכשיו תחשבו שנייה, שאם הבן אדם גם ככה מחפש נעל, וכולנו צריכים נעליים, זה הופך להרבה יותר פשוט, נכון? כי הוא גם ככה רוצה לקנות, וכל מה שנשאר לנו ולכם לעשות, זה לשלוח לו איזה קישור לקנות דרכו, ואתם יכולים לקבל את העמלה מהאינטרנט. דגם MDRunner 2 באתר GRU-COIL, שיש לו תוכנית אפילייט, נעליים עולות 214 שקל לעומת Last Price COIL, שאין להם תוכנית שיווק שותפים, המחיר 199 שקל, שזה הפרש של 7%. זאת אומרת, בצורה שיטתית אנחנו רואים שחנות עם שיווק שותפים היא יותר יקרה מחנות שאין בה שיווק שותפים. בנוסף לזה, ההפרשים במחירים שאנחנו רואים בין החנויות מאוד דומים לאותם אחוזים שמבטיחים למשווקים. אז גם אם אף פעם לא לחצתם על הלינקים של המשווקים, אתם משלמים את המחיר של שיווק שותפים. עכשיו, נכון, זה באחריות אישית של כל אחד לחפש את המחיר הכי נמוך ולעשות מחירים ולבדוק כל לבד. וכמובן שלכל חנות יש זכות להעלות את המחירים שלה מעל המחירים של המתחרים ולראות ככה לעצמה בראש. מה שיותר מדאיג זה שבירה
יצירת אמון בין האנשים ששיווק שותפים יוצר, וגם כמויות ספאם שהדבר מייצר, אם זה בקבוצות הפייסבוק או וואטסאפ. הרעיון של קבוצות אינטרס בפייסבוק זה שאתם יכולים להסתמך על אנשים ש... יש קבוצה של אמהות שממליצות אחת לשנייה, יש קבוצות של גיימרים שממליצים חומרה אחד לשני. אם יש לכם ילדים, יש לכם קבוצה של גני ילדים או בתי ספר בוואטסאפ. ואז ברגע שיש בקבוצה מישהו אחד שהוא כן משתתף בשיווק שותפים וכן מפרסם לינקים, אז פתאום כל הקהילה הזאת נהיית קהילה מורעלת, ואי אפשר באמת לבקש משם המלצות לטיולים או מוצרים. אז לסיכום, אם אתם לא מרוצים מהעבודה שלכם היום ורוצים לעשות הסבת מקצוע, שאחריה תמשיכו לעבוד אותה כמות של שעות או אפילו יותר, ללא שום הבטחה של הכנסה וגם עם סיכונים גבוהים להפסדים, שיווק שותפים יכול להיות קריירה חדשה שלכם, כל עוד שוק העבודה בשיווק שותפים לא מפוצץ. נדבר על זה בפרקים הבאים, וזה אנחנו נסיים את הפרק הראשון. להתראות לכם ותישארו ערניים.